מה קרה כשדיירים קיבלו הצעה מהיזם לביצוע פרויקט פינוי-בינוי ורק חיפשו עורך דין שילווה אותם? היזם, חברת נדל"ן גדולה בישראל, בא מיוזמתו, הביא חברת ארגון משלו והציג להם את ההצעה עם חלום לבניין חדש. הכל היה נראה מושלם, והיזם הודיע לדיירים שהכל מוכן להתחלת חתימות. עכשיו רק תבחרו עורך דין שייצג אתכם ונתחיל את החתימות. מדובר במקרה קלאסי שבו הדיירים מסתנוורים מהיזם הגדול, מההצעה המפתה, ורק לוקחים עורך דין שילווה אותם לחתימה על החוזה. סוג של חותמת גומי. אבל במקרה הזה היה דייר שקיבל המלצה מחבר שכבר עבר פרויקט עם משרדנו והיה מספיק עקשן כדי לגרום לדיירים לפנות אליהם. ובשלב הזה נבחרנו על ידי הנציגות ונכנסנו לתמונה, ועם כל הכבוד לשמות הגדולים, אנחנו עובדים בשביל הדיירים. עברנו על החוזה, גילינו ולא הופתענו שחלק מהתנאים המסחריים והמשפטיים הבסיסיים לא מעוגנים בהסכם. פנינו ליזם והצבנו תנאים מחודשים. ניהלנו משא ומתן ארוך וקשוח, ובסוף הצלחנו להשיג תמורות והגנות משפטיות שהדיירים לא האמינו שנצליח להשיג. גם אם היזם הכי גדול במדינה פונה אליכם, אל תסתנוורו. השאירו פרטים ואנו נדאג שתקבלו את המקסימום האפשרי מבחינת התמורות והגנות משפטיות.